איך משתמשים בכלי הזה שנקרא מידג'ורני? יש תמונות מטורפות, שעכשיו עשיתי לקהילה, אתם רואים פה כזה תמונה שהיא ממש ממש יפה, ותכלס הרבה לא מבינים איך בעצם משתמשים בזה ואיך בעצם עושים את זה. אז מאוד פשוט, קודם כל הולכים לגוגל, עושים מידג'ורני AI, ואז מחפשים בעצם מידג'ורני.com. ברגע שאתם מגיעים יש כזה אתר ממש ממש מוזר, שעושים join beta. ברגע שאתם עושים join beta, זה מביא אתכם לאפליקציה של Discord. Discord זה סוג ששרת, זה אפליקציה חינמית. עושים accept, בעצם זה אפליקציה שאתם רואים פה על המסך, מה ששריתי. רואים מידג'ורני בוט יש פה גם. לוחצים על זה, אתם צריכים להוריד את האפליקציה, ואז בעצם שוב להיכנס לאתר הזה, שהראיתי, מידג'ורני AI, זה נקודה קום, ולחבר ביניהם, אוקיי? עושים סיינג אין, וזה כזה סוג של מחבר ביניהם. בואו נראה אם זה עושה את זה עכשיו. אני מבקש ממני את הגישה, אני לא אעשה את זה עכשיו, אז זה בעצם מחבר ביניהם. אוקיי? ואז אנחנו נכנס דרך האפליקציה. באפליקציה יש כמה אופציות. אופציה אחת, זה בעצם להיות כמו כולם, ואז בעצם אתם הולכים לערוץ הזה של מידג'ורני, יש שם מלא מלא זה, מידע, זה כזה כמו פורום כזה של פעם. אתם יכולים בחינם לייצר תמונות פה כמו שכולם עושים. עכשיו תראו מלא מלא תמונות. אני חושב רק יש המון מסרים. יש לי כאן לשרת אחר. הנה. אתה רואה? תמונות מטורפות. כאילו זה הכל עושה טכנולוגיית AI. אוקיי? אוקיי? נראה טוב. זה מי שמגדיל. אוקיי? יש פה אופציה להגדיל. יהיו אחד. זה בעצם מגדיל את אחד מהדברים. דרך אגב, התמונות האלו הם כמעט כל אחד יכול לעשות, כאילו כן, גם לי יצא תמונות יפה, שתסתכלו מה יצא לי. אם אני יכול ללך פה למעלה, יש private bot. שבprivate bot זה הרבה יותר נוח כי אני לבד. זה עולה $10 לחודש. וגם הבוט הרגיל זה 25 תמונות לחודש. זהו, פה התחלתי כאילו. אני עשיתי מנוי ב-$30, לראות מה זה נותן, שיהיה לי כזה סוג של unlimited. תקשיבו, לא צריך מעצה, פה רשמתי amazing nature in Israel. אוקיי? רשמתי בהתחלה והגדלתי, פה רשמתי amazing cover image for Facebook. עכשיו לא הצלחתי פה לעשות את הגודל, אני חושב להסתכל איך עושים את זה, בעיקרון אפשר לעשות פה גודל אחר. עשיתי פה 16:9 וזה לא יצא לי. בואו אני אעשה שנייה שוב לעשות. מה שעושים בעצם, אני שנייה אזיז את זה, עושים סלאש, אוקיי? אפשר שוב לעשות את זה בחינם גם בתוך הסרברים, בתוך ה... אני בזה, אפשר לעשות בתוך הסרברים. אתה מדבר עם מישהו? לא, אני מקליט. תעצור שנייה, רוצה אותך משהו. שנייה. טוב, התחלתי שוב לעשות, רשמתי, עכשיו בבוט הפרטי, רשמתי very nerd guy in bathroom. בום. זה מה שזה נתן לי. אוקיי? זה נראה מטורף. זה תוצאה שזה נתן לי. אני בעצם יכול לשם פה כל דבר. שוב, אני מזכיר, בתשלום ב-$10 יש את האופציה לבוט הפרטי פה למעלה, ואם לא, אתם בעצם עושים את זה עם כולם בניובי, זה עושה את זה בצורה גאונית, כי בא לך מאוד מהר גם לעבור לבוט לזה, וזה פשוט, אתה כבר בתוך זה, אז אתה לא יכול לשם פה את כל ההוראות, כל התמיכה, הכל. זה שהם עשו את זה בתוך דיסקורד, זה היסטרי לגמרי, כאילו. פשוט מכונה של כסף. וזה הכל, ואתם יכולים לשחק עם זה, שמתי גם הדרכות והכל, איך לעשות את זה, הנה, יש פה, פה הם עשו את זה גם עם כל מיני All Beautiful Apartments, Center Park, New York, UI, UX, V4 Style, הם עשו פה קצת דברים שונים, אפשר פה, אם אתם אומרים, לכתוב Buzz, Style of Metal Slug, מגניב. אתם יכולים להסתכל מה האחרים עושים, זה ממש מגניב שאתם רואים מה האחרים עושים, הנה, 28, יש פה אופציות לעשות בכל מיני, עוד פעם, יש הדרכה על זה שעשיתי נפרדת, אבל יש פה אופציות לעשות את זה בכל מיני אופציות של נו, סטייל והכל, אם זה מגניב, וואו. God Warrior, Egyptian Gods, Scientific for Stressing God Warrior, V4, מגניב. V4 זה כאילו תמונה אחת, כנראה. סתם בין לעבור פה על דברים, אתם יכולים מהר מאוד ללמוד מי נגד מי כאילו.
ממש ממש נחמד. אוקיי? זהו. זה בעיקרון, עיקרון, אני הייתי מספיק. פשוט תירשמו על זה, תעשו את זה. שוב, באתר של מג'רני, אפשר להסתכל פה, יש פה את האופציה לשידורגים, getting start. האתר הזה נראה כאילו די מאפן, אבל הכלי הוא היסטרי, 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 היסטרי. תהנו? יאללה, ביי.